איוב, פרק ל"ז. אף לזאת יחרד ליבי, ויתר ממקומו. שמעו שמוע ברוגז קולו, והגה מפיו יצא. תחת כל השמיים ישרהו, ואורו על כנפות הארץ. אחריו ישאג קול, ירעם בקול גאונו, ולא יעקבם כי ישמע קולו. ירעם אל בקולו נפלאות, עושה גדולות ולא נדע. כי לשלג יאמר, הווה ארץ וגשם, מטר וגשם מטרות עוזו. ביד כל אדם יחתום, לדעת כל אנשי מעשהו. ותבוא חיה ומוארב, ובמעונותיה תשכון. מן החדר תבוא סופה, וממזרים קרה. מנשמת אל ייתן קרח, ורוחב מים במוצק. אף ברי יטריח אב, יפיץ ענן אורו, והוא מסיבות מתהפך בתחבולותיו לפועלם, כל אשר יצבם על פני תבל ארצה. אם לשבט, אם לארצו, אם לחסד ימציאהו. האזין הזאת איוב, עמוד והתבונן נפלאות אל. התדע בשום אלוה עליהם, והופיע אור עננו? התדע על מפלסי אב? מפלאות תמים דעים, אשר בגדיך חמים בהשקית ארץ מדרום, תרקיע עמו לשחקים חזקים כראי מוצק, הודיענו מה נאמר לו, לא נערוך מפני חושך, היסופר לו כי אדבר, אם אמר איש כי יבולע, ועתה לא רע הוא אור, בהיר הוא בשחקים ורוח עברה ותתהרם, מצפון זהב יאתה, על אלוה נורא הוד. שדי לא מצנוהו, סגי כוח, ומשפט ורוב צדקה לא יענה. לכן יראוהו אנשים, לא יראה כל חכמי לב?